שלום, מי נמצא איתנו כאן היום? ליאון, שחר, לוי, דביר, ריאל, אורה, מאיה דור, אליה, חן, תהל, בטה, ים, תמר, ואפרת, אמא של תמר. עמישב ואורי סמלי נמצאת איתנו. מה שאנחנו הולכים לעשות היום, אנחנו הולכים להכין לוח ימי הולדת. זה כדורי ג'אגלינג, תיק פיג'מה, אור ליד המיטה, בלי צורך בחשמל. מדבקות, זר פרחים, בובה על מדף, ועוגה. בואו נוציא את החומרים. אני נותנת לכם מלח, נותנת לכם משפך, סול וסול צבעוני ומאסקינג טייפ וצבעים. יש לנו עפרונות וסרגל, תלושים, ניירות לבנים, ניירות מתנה, בעצם כמו חמר פיסולי, עיתוני ילדים עם כל מיני ציורים וגם דפים. ותדגימי לנו מה אנחנו עושים בשלב הזה. איזה יופי יצא לי! פרח אדום! אז אנחנו יכולים להניח את הבובה על תיבת האוצר, והיא מנדנדת את הידיים ואת הרגליים. אז אני מזמינה אתכם לשחק. הנה לסמלי כדור, לך 3 כדורים. הנה היצירה שלנו גמורה, ראינו אותה בחושך, ראינו אותה באור. זהו להיום, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה לעוד, תודה רבה לעשאל, וניפגש ביצירה הבאה. להתראות! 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 אוצרות!